טוב, יש בעיה בקשר בין המחשב למדפסת. הכבל שמחבר אותו ישן מדי, זה כלום, אני אחליף אותו. אתה צוחק עליי? מה? למה, אתה עובד עליי? למה? הכבל ישן, אין קשר בין המחשב לבין המדפסת, הכל כזה פשוט. כן? כן. טוב, אני רוצה שתקשר לבוס שלך, אני רוצה לשמוע את זה מהבוס שלך. בבקשה, יש ספיקר. בבקשה. הלו? מוני. כן. אני פה נמצא עם לקוח, יש בעיה ברשת שלו. מה הבעיה עם הרשת שלו? הבעיה נו כבל בין מדפסת למחשב ישן. אוקיי. הלקוח שומע אותי? שומע, שומע. אתה שומע, יש בעיה בסורסינג. הפרינטר באפר שלך לא מקבל דאטה פלו מהרשת. וזה בגלל שהאנקריפשן שלך הלך, כנראה בגלל שהפיירווייר שלך קרס. צריך לפתוח את המחשב, לבנות מחדש את כל הפייבר דיסטריביוטר דאטה פלי של הרשת, אחרת אתה יודע, ילך לך גם הפרוססור ושל ההארד דיסק וגם הגיבוי. תצטרך לפרמט את הכל מחדש, לא חבל? מעולה, כמה זה עולה? 10,000 שקל לא כולל מע"מ. אחלה.